שלום אחים ואחיות שלי בדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון, בינתיים. אני עודד, ואנחנו נזכיר היום 5 עובדות חשובות על הבחירות המקומיות. הבחירות המקומיות הן קריטיות לאופי חיינו בעיר, ולגבי השאלה האם מיסי הארנונה הגבוהים שכולנו משלמים ישרתו אותנו. תוצאות הבחירות תשפענה על מגוון תחומים, החל מניקיון ועד למערכת החינוך, מאיכות התחבורה בעיר ועד לתרבות הפנאי, גם בשבת, ומפיתוח שטחים פתוחים ופארקים ועד לתוכניות לבניית שכונות מגורים חדשות. אז קבלו 5 עובדות חשובות על הבחירות העירוניות. עובדה ראשונה, הבחירות השנה תארכנה ב-31 באוקטובר. אני מקווה שהתאריך נעוץ אצל כולנו ביומן. עובדה שנייה, החל משנת 2018, יום הבחירות לרשויות המקומיות הוא יום שבתון. כלומר, אין עבודה ומערכת החינוך סגורה, ובהחלט אפשר לתכנן יום כיף. אבל זכרו לשלב את הקלפי במסלול שלכם. צאו להצביע. עובדה שלישית, זכות ההצבעה בבחירות המקומיות בישראל היא מגיל 17 ומעלה. כן, שמעתם נכון. תלמידי י"ב יוכלו להצביע. יש לדור הצעיר השפעה אדירה. כל מי שמלאו לו 17 והוא רשום כתושב העיר ומופיע בפנקס הבוחרים, יוכל להשפיע על הנעשה בעיר. עובדה רביעית, בניגוד לבחירות לכנסת, בבחירות המקומיות מצביעים בשני פתקים, פתק צהוב למועמד שלכם לראשות העיר, ופתק לבן לרשימה שלכם למועצת העיר. שני הפתקים קריטיים לעתיד העיר. אל תוותרו על זכותכם לקבוע מי יהיה ראש העיר הבא ומה יהיה הרכב המועצה. עובדה חמישית שחשוב לדעת, ברחובות יש יותר משני מתמודדים שהציגו מועמדותם לראשות העיר. אם אף אחד מהם לא יקבל 40% מקולות המצביעים לפחות, שני המועמדים המובילים יעלו לסיבוב שני ראש בראש, שיתקיים בתאריך ה-14 לנובמבר 2023, הפעם רק לראשות העיר. נעצו גם את התאריך הזה ביומן. בסרטונים הבאים נציג עוד עובדות חשובות ונתונים על המועמדים השונים לראשות העיר ועל הרשימות למועצה.